אוקיי, אנחנו ממשיכים במעשיות מטבח. היום אנחנו מתעסקים עם האגרול התאילנדי, ולב ליבו של האגרול התאילנדי זה הבצק שנעשה על מחבת הפוכה. התאילנדים יש להם מחבתות מיוחדים לזה, הידיות שלהם מיוחדות, אסור לשפשף את פני השטח, את פני השטח חייבים להיות מבריקים לחלוטין, ו... זהו. הבעיה העיקרית וגילוי נאות, אני עד עכשיו עשיתי הרבה מאוד ניסיונות על מנת להגיע לטמפרטורה הנכונה של פני השטח. אם זה חם מדי, זה נדבק מהר מדי ויש לי קרעים בבצק, אני אראה לכם איך שזה נראה, מאוד לא יפה ככה, קרעים מאוד לא יפה. כרגע אני מקווה שהגעתי לטמפרטורה, זה הבצק, הוא דק, הוא יפה, הוא מאוד מאוד גמיש, ואני מקווה שנוכל להדגים כרגע איך מורחים את הבצק. קודם כל לוקחים חופן מהבצק, מהבלילה, הבלילה היא צמיגית אבל יחד עם זאת היא נוזלית, זה המצב שצריך להיות, היא צמיגית על מנת שאני אוכל לאחוז בה, היא נוזלית על מנת שאני אוכל למרוח אותה. אני יודע שזה נראה מטורף, אבל אם רוצים לעשות משהו אותנטי, אז זה הסיפור. זאת המריחה. החום של הלהבה הוא מאוד מאוד נמוך אחרי שהגיע הכלי עצמו לחום הנכון, אני מקווה. מה שצריך לקרות זה, אם מתחיל לראות עדים, אני מקווה שרואים אותם, מה שצריך לקרות זה ששולי הבצק מתחיל להתרומם, וברגע ששולי הבצק מתחיל להתרומם, זה המצב שאפשר להרים לאט את כל הבצק הזה. אני יודע שיש מי שיגיד, אבל הקרפים עושים אותם עם מכשיר מיוחד ואפשר לעשות במחבת של קרפים, והם שעושים פה והם עושים שם, הכל נכון. אנחנו רוצים משהו אותנטי, אנחנו רוצים משהו כמו שעושים בארץ המוצא או קרוב לזה, ברוח הנושא. אחרת הייתי הולך וקונה בצק אלים אוסטרי או שבריק מרוקאי, ואוקיי, אפשר גם לקנות את זה מוכן וזה הכי פשוט יהיה. פה אנחנו מנסים קצת להבין את הלאומיות של עם שאנחנו מאוד מאוד אוהבים את מאכליו. אז זה מה שכרגע אני עושה. אני אקח סכין דקה ונבדוק. פה אנחנו רואים עדיין דביק, פה מתחיל לאט לאט להשתחרר. אין מה לעשות, במקומות שעובדים בצורה מקצועית, התאילנדים, הם שמים מספר מחבטות על מספר להבות, ואז ככה הם עובדים במעגל. מהרגע שהם עורכים את הראשון עד לרגע שהם עורכים את האחרון, הראשון כבר נמצא במצב של הורדה. כאן, מכיוון שאני עובד עם סיר אחד שיש לי ועם אש, להבה אחת שמתאימה לנושא, אז ברור שאני לא יכול לעבוד בשיטה שהם עובדים. אי אפשר להגביר את החום, אסור להגביר את החום, אחרת זה ידבק ויקרה. סבלנות, זה שם המשחק. אנחנו רואים כבר שהשוליים פה ממש, הנה מתחילים להתרומם. זה במקרה נירוסטה, שכבה כפולה, הם משתמשים דווקא במחבתות אלומיניום. אני הסברתי באחד הסרטים הראשונים שלי שבגלל שמוליכות החום באלומיניום היא מוליכות חום טובה מאוד, כלומר החום בורח מהמרכז לשוליים, אז השוליים מתחממים הרבה יותר מהר. מכיוון שיש לנו פה דופן כפולה וזה נירוסטה שזאת מתכת, או יותר נכון פלדה, פלדת הלחלד, המוליכות פה היא מאוד מאוד גרועה, יש עדיין ריכוזיות של חום פה והתפשטות איטית לצדדים, ולכן אני לא נהנה ממה שהם נהנים מהמחבטות האלה. כמובן שלסירים האלה ולנירוסטה יש את הצדדים החיוביים שלה, וזה לא המטרה
לשיטה הזאת של הכנת בצק. בבקשה, מתחיל להתרומם יפה. אנחנו קצת נעזור לו בהתחפרות מלמטה. כמובן צריך להיזהר לא לקרוע אותו, מעבר לזה שהוא חם. זהו, יש לנו בצק יפה. ניתן לו צד שני חימום קצת. מה לעשות, יש דברים שהם דורשי זמן, נקרא להם. זהו, זה הבצק שלנו, מאוד מאוד יפה. כמובן יש פה שוליים לא יפים, אז אנחנו נגלגל מהצד של השוליים ונקבל את הצד השני בצורה שאנחנו רוצים. אנחנו כמובן חייבים לנקות את פני השטח על מנת שלא ידבקו לנו שאריות של הבצק הקודם. הקפצה נוספת ושוב אנחנו מורחים. אני יכול לחוש את החום, אבל הוא לא שורף אותי. זאת אומרת, אני יכול למרוח, כמובן לא להשתחות יותר מדי. זהו. שוב, יש לנו פה שוליים שהם לא הכי מבריקים, זה בסדר. כמו שאמרתי, או שנחתוך או פנימה. את הצד היפה יותר אנחנו נשאיר בחוץ. עוד דבר אחד, אני השתמשתי, סליחה שלא רואים אותי, כי אני אמרתי כמו שאמרתי קודם, אני לא העיקר, אלא מה שאנחנו עושים. שוב, גילוי נאות, אני השתמשתי בבצק ללחם, הקמח ללחם, הקמח הזה הוא מאוד מאוד כבד, הוא מאוד מאוד קשה. לא הצלחתי לעשות איתו את הבצק, את הקרפ הזה, או את הבצק לאגרול. ולכן אני החלפתי קמח, לקחתי קמח פשוט שהוא משמש לכל מיני דברים חוץ מאשר ללחם. הבצק של הלחם, בגלל שהוא מכיל גלוטן, בגלל שהוא מכיל חיטה מאוד מאוד קשה, הוא קשה מאוד לעיבוד, הוא קשה מאוד למריחה, ולכן החלפתי אותו. הוא הרבה הרבה פחות צמיגי בצורה הזאת. אם הוא תופח זה משהו אחר, אנחנו פה לא שמים חומר, לא שמים פה שמרים ולא אבקת אפייה ולא שום דבר שיצור את התפיחה, כי זה לא מה שאנחנו מחפשים. אוקיי, אז אנחנו נעצור פה כי אין טעם לעמוד ולחכות ולראות שזה גם נעשה, ונמשיך הלאה עוד מעט.